מה בעצם הבקשות? מהן הדרישות? הדרישות שלנו לא להטיל כל החובות של הדסה על הרופאים. הדרישות שלנו להגיע להסכם שאפשר לחיות איתו. הדרישות שלנו להחזיר לרופאים את הכסף שנגנב מהם מהקרנות. הדרישות שלנו ביטוח אחריות מקצועית עולם. יש לנו דרישות שכולם אפשר לסגור בהסכם ולא ללכת באופן בריוני לבית משפט להקפאת הליכים. אוקיי, ומה יהיה בדרישותכם? לא יענו? אנחנו נמשיך במאבק, אנחנו נאבק בכל מקום, אנחנו נאבק בריאה. יש לכל זה פחלה, אבל חושב להתחיל עוד פעם, סליחה? הדרישות שלנו לסדר עבודה של רופאים, שהרופאים ידעו שמחר הם יקבלו משכורת. הדרישות שלנו זה ביטוח אחריות מקצועית עולם. הדרישות שלנו...